מתחילים קצת עם האנטישמיות ברשת, ואומרים שלום, להביא צדקה, תנועה נגד אנטישמיות, שלום. שלום שני, בוקר טוב. מה שלומך? בסדר גמור, אני אמשיך את אותו קו שרוני הזכיר ממש ממש בהתחלה, כשהוא התחיל לדבר בנושא האנטישמיות. במהלך השבוע אנחנו קיבלנו דיווח שלמעשה טיק טוק ישראל לא אישרה קמפיין להשבת החטופים. לא אישרה קמפיין להשבת החטופים, כאשר אותו קמפיין כן עלה בפייסבוק ועלה באינסטגרם ובטוויטר. אנחנו יודעים בכל הפלטפורמות, ורק בטיקטוק ישראל החליטו שהקמפיין הוא למעשה התירוץ שלהם, הוא שהוא פוליטי. הוא עלה והוא שר? הוא לא עלה. מלכתחילה לא עלה, כאשר ניסו כבר יותר מפעם אחת ויותר מחשבון אחד. ואני חושב שהדבר שהכי מקומם, ואז כבר אני אתייחס באמת למה שקורה ממש בימים אלה ומה שהולך לקרות היום, זה שאחד העובדים בטיקטוק ישראל, ממש, אני, באותו דיווח, אחד העובדים של טיקטוק ישראל אומר, יש העדפה, חבר'ה, יש העדפה לתכנים שהם פרו-חמאס. יש העדפה, כי הם כן עולים, הם כן מתפרסמים. כן, אבל השאלה אם הם עולים, אבל אני מניחה שסדרי הגודל הם שונים לגמרי, אתה יודע, בסוף אי אפשר להשוות את מדינת ישראל אי אפשר להשוות. לכל הפלסטינאים. נוסיף לזה שסין היא הבעלים של טיק טוק, אתה יודע, יש לא מעט סיבות, אני מניחה לכך, שאנחנו רואים יותר ויותר סרטונים פרו-חמאס מאשר סרטונים שהם פרו-ישראלים. אני מניחה שלא פשוט לעקוב אחרי כל כך הרבה תכנים שהם פרו-חמאס. בוודאי, זה אחד משמעית נכון, רק שידיעה כזאת מגיעה מתוך טיק טוק ישראל, זאת אומרת, אחד העובדים של טיק טוק ישראל למעשה אומר דבר כזה, הוא לא יגיד דבר כזה סתם. מעבר לזה, דבר כזה, ברגע שקמפיין כזה עולה להשבת החטופים, אני הייתי מצפה שיהיה פה יותר שיקול דעת, ישקלו יותר ללוטו, כי אם הוא עלה בפלטפורמות אחרות, אין סיבות שהוא לא יעלה פה, בטענה שזה פוליטי, אז מה, הוא לא פוליטי בשביל פייסבוק, הוא לא פוליטי בשביל אינסטגרם, ובכלל, אני הבאתי היום נתונים שהם למעשה מהתנועה למאבק באנטישמיות ברשת. היום הולך לעלות דיון ביחד עם עודד פורר, חבר הכנסת, ולמעשה הולכים לדבר על כל הזינוק של האנטישמיות ברשת, החל משנה שעברה. אנחנו דיברנו פה כבר חודשים, אנחנו מדברים על זה מאז שהמלחמה התחילה, על עשרות אחוזים ומאות אחוזים ואפילו אלפי אחוזים באנטישמיות ברשת. והדבר הזה, אנחנו, היה לנו אתמול בערב את החיסול, שכולנו ככה שמחנו באמת ושמענו, כולם יודעים על זה. ואני חושב שזה לא, אני אומר את זה באמת בשם העמותה ובשם כל הפעילים, אנחנו רוצים להיות רוצים לראות מדיניות בדיוק כמו במקרה הזה, גם פה. זאת אומרת, הרבה מסתכלים על המלחמה ועל מה שקורה, כאילו זה איזושהי זירה אחת, ובדיגיטל זה למעשה זירה אחרת. זאת אומרת, אנשים... יש מלחמה שלמה שמתנהלת בדיגיטל. יש, זה חד משמעית נכון, רק שהעניין הוא, באמת הרבה חבר'ה אומרים, טוב, בסדר, אז אנטישמיות ברשת, אז כל אחד יגיד ככה, והוא יגיד ככה, אז מה? אז מה יכול להיות? חבר'ה, זה אותה הזירה בדיוק. זאת אומרת, יש פה המשך ישיר לחלוטין של מה שקורה בדיגיטל לבין מה שקורה בעולם האמיתי. כמובן. אם רוני בא ואמר שיש לו אנטישמיות בעולם ויותר ישראלים עולים, אגב, שזה נתון שהוא נכון ומוכח, אנחנו באמת יודעים שברגע שאנחנו נלחמים עכשיו באנטישמיות ברשת, אנחנו מצילים חיים בעולם האמיתי. בסדר, אנשים שעכשיו נמצאים בחו"ל, יהודים שעכשיו נמצאים בחו"ל, הם פוגשים את הדבר הזה. ואנחנו באמת מסתכלים על זה לא כעל שתי זירות, אוקיי, זה העולם האמיתי וזה העולם הדיגיטלי, ההוא אמר ככה וזה אמר ככה, אלא ממש כזירה אחת שלמעשה אותה מדיניות שאנחנו נוקטים פה, אנחנו צריכים גם לנקוט אותה בדיגיטל, וזה חד משמעית. אני חושבת שבמלחמה הנוכחית באמת כולם מבינים את החשיבות של הרשתות החברתיות, שבעצם הכל, הכל, כולל הכל קורה כמובן גם שם, ואני... יש איזושהי תגובה של טיק טוק? זאת אומרת, אתה מדבר עם אנשים בטיק טוק, אתה שומע למה הקמפיין כל כך חשוב, הוסר? אני יכול להגיד לך, לגבי הדבר הזה ספציפית לא, אני יכול להגיד לך, לפחות לא שאני יודע מהבדיקות שאנחנו עשינו, מה שאני כן יכול להגיד שלזכותם של טיק טוק ישראל, שבאמת דברים שאנחנו מדווחים עליהם, יש 100% הצלחה, זאת אומרת, כדי שהם יוסרו. העניין הוא מה קורה לפני זה. זאת אומרת, הדברים הרי עולים, אוקיי, מה קורה לפני זה? למה יש דברים שישראלים מעלים, שממש בשביל להשיב את החטופים, לחזק את חיילי צהל, דברים שאין פה אפילו, זה לא אזור אפור אפילו. אני יכולה להגיד ברמה האישית, שכשאני מעלה לטיק טוק סתם סרטון של חייל חוזר הביתה ומחבק את אימא שלו, מסירים לי אותו ואומרים... מסירים אותו, שאני את לא היחידת בחברה טובה. יפה. את מבינה, אז דבר כזה, אין פה שטח אפור. מישהו אתמול בא אליי, אחד האנשי ההנהלה בעמותה, אומר לי, תקשיב, דבר כזה, מבחינתנו, זה לא משהו של כן, אולי. דבר כזה, מבחינתנו, אנחנו הישראלים יכולים לבוא ולהגיד, וואלה, אנחנו מחרימים את טיק טוק עכשיו. בסדר, ברמה כזאת. למה לא עושים את זה?
למה לא עושים מחאה גדולה בעניין הזה? אני חושב שצריך להיות פה איזשהו מהלך, או לפחות שהמדינה תבוא ותדבר, שהיא תחתור למשהו, כדי שדברים כאלה לא צריכים לקרות. זאת אומרת, אין פה, זה לא בערך, כן, שמי, נבחן את קמפיין השבת החטופים, כי יש שם איזה משהו. זה לא שמה. בסדר, חבר'ה, זה ממש ממש לא שמה. באמת אנחנו מסתכלים על זה לא כשתי זירות שונות, אלא כזירה אחת שבאמת הכל מתנהל בה. גם הזירה של באמת מה שקורה בריאליטי, במציאות, וגם מה שקורה בדיגיטל. ישב פה לפני זה דניס, אני רק אגיד מילה אחת. משפט סיום? ישב פה משפט סיום. ישב פה לפני זה דניס ואמר שהם מעלים דברים שהם מנפיצים וממציאים ובינה מלאכותית. אנחנו יודעים כמה הרשת עמוסה בדברים האלה. בסדר, אנחנו חייבים את העזרה של הרשת החברתיות. חשוב, תודה רבה. תודה רבה. תודה.